אני יונתן בן חמו, נכנסתי לרצועת עזה בכניסה הקרקעית הגדולה. בתאריך השני ל-11, אחרי הרבה עבודות שעשינו, ירו עליי טיל RPG ל-D9. אני והמפעיל שלי, אנחנו מתעשתים על עצמנו תוך מספר שניות, ולאחר מכן אני מקבל החלטה. אני קופץ קפיצת ראש מהחלון הקטן של ה-D9, ואנחנו נשכבים מצד ה-D9 על החולות. בעצם באותו הרגע מבינים שנפצענו ומגיעים אלינו לחילוץ. משם פינוי מוסק לבית החולים סורוקה, ולאחר 6 ימים הגעתי לכאן, לשיבא, וכאן הכרתי את המיזם. המיזם שנקרא לשון הרע לא מדבר אליי. אני שגריר של המיזם הזה, אני מחלק פה צמידים לכל המבקרים ולכל הבאים לראות אותנו. אני מבין שהמלחמה הזאת נגרמה כתוצאה מחוסר אחדות בעם ופילוג בעם, שזה חלק מהדברים, זה הלשון הרע שאנחנו מדברים עליו כרגע, שהיה לשון הרע בין כל מיני קבוצות בתוך העם וגרם לקרע גדול בעם ישראל בתוכנו. ואני מאמין מאוד שכתוצאה מכך נכנסנו למלחמה הזאת והחמאס החליט להפתיע, כי הוא הבין את החולשה שלנו שאנחנו לא מאוחדים. אני אמשיך להפיץ שלא לדבר לשון הרע, לשון הרע לא מדבר אליי. אני אמשיך להפיץ את זה, אם זה כאן ואם זה לאחר מכן בבתי ספר, שימשיכו קדימה והתגייסו לקרבים וימשיכו בצבא, ימשיכו את המורשת, להיות מאוחדים אחרי המלחמה הזאת, ושלא נחזור אחורה, כי אנחנו כעם לפעמים אנחנו שוכחים מהטעויות שלנו, ואני חושב שביחד אנחנו נצליח לעשות את זה. ואני מזמין אתכם להיות גם שגרירים, גם אם זה לחלק צמידים, גם אם זה לדבר עם אנשים, וגם אם זה פשוט לשתף. פשוט לשתף, כדי שכל אחד ואחד בעם ובעולם ביחד אנחנו ננצח. זה הרגע שאפשר לשנות וזה הרגע שאפשר לתקן, שלא נחזור על זה יותר לעולם.